השיר הזה, וולקיינו מן, יצא ב-16 במאי השנה, בדיוק בתאריך שבו אמור היה להתקיים גמר תחרות האירוויזיון 2020 ברוטרדם. כן, זאת שבוטלה בגלל הקורונה. ועל הביטול הזה הוא לא מה שיעצור, חובב אירוויזיון מושבע כמו וויל פרל. וויל נשוי לשוודית. ושוודיה הרי זאת המדינה שהיא כאילו מבחינתה אירוויזיון זה כמו חג שבועות. We go to Sweden every summer. We were with her cousin and her cousin said, should we watch Eurovision? And I said, okay, what's that? And we sat down, as I said before, for 3 hours and watched this crazy show and just, you know, thought, oh, someone, this would make a great movie. אני אוהב אירוויזיון, חובב כבר הרבה שנים. והוא החליט שהוא עושה סרט על אירוויזיון. הוא גם ישב עם המשלחת הישראלית בשחייה שלי. הסרט בחיכובם של וויל פרל ורייצ'ל מקאדמס יצא בסוף השבוע בנטפליקס ומספר את סיפורו של הצמד האיסלנדי פייר סאגה שמנסה בכל כוחו לנצח באירוויזיון. Who wants to hear Eurovision song? ובאותה הזדמנות, הסרט גם עושה הרבה כבוד לכוכבי התחרות. זה תפקיד ממש קטן וחמוד. הם הציעו לי, אני זרמתי. ועשו לי כזאת סצנה ממש חמודה, עם מלא מלא, שמו מאחוריי טרמפולינות ואש וזיקוקים. וסך הכל אני אוהבת אש וזיקוקים, אז זה היה ממש מגניב. אבל היה מפגש מחזור כזה מצחיק שלי ושל קונצ'יטה ולורן, מאופוריה ועוד כל מיני אנשים חמודים. חלקים מהסרט צולמו בתחרות האירוויזיון שהתקיימה בתל אביב, וחדי העין גם יזהו את הבמה שנבנתה כאן ב-2019. כוכב מקומי נוסף הוא הבגד של נטע מהופעה חגיגית באקספו. הם ביקשו את הבגד של האירוויזיון. עכשיו, בהצלחה לכם שאני באה בבגד של האירוויזיון. זה לא היה מקובל עליי מבחינתי. אז עשינו לשדרוג. זה כאילו לקחנו את הבגד שכאילו הופעתי איתו, הבגד של טוי בישראל שהיה, וציפינו אותו באבני סברובסקי מטורפות, ועשינו לו כנפיים פסיכודליות. ובניגוד לסרטים אחרים בז'אנר, אפשר להגיד שהסרט לגמרי צוחק עם התחרות ולא עליה. הוא לוקח את כל הקמפיות שלו, וממש, ועושה ממנה צחוק, כאילו אמיתי. וזה כיף, כאילו, להיות האדיבה הגדולה מהחיים הזאת, שמצד אחד יורדים אליו ומצד שני סוגדים לה, וזה נורא מצחיק. אפשר למצוא בסרט בדיחות פנימיות וגם התייחסות ביקורתית ליחס של רוסיה לקהילה הגאה. ואפילו פנייה לקהל האמריקני שספק אם יתחבר לרוח האירוויזיון. מעבר לצחוקים זה גם ממש, זה קטע. זה כאילו קמפ אמיתי. זה משהו שבעיניי שייך מאוד לאירופאים. ואני בספק אם הם יבינו את זה. אז אולי ארצות הברית עדיין לא מוכנה לכל הגלם הזה, אבל שעריה של המעצמה התרבותית דווקא נפתחו לפני נטע שלנו עם זכייתה באירוויזיון ב-2018. You now join the likes of ABBA and Celine Dion by winning Eurovision. What's it been like? This is unreal. מאז הוחתמה בחברת התקליטים הבינלאומית BMG לצד שמות ענקיים מתעשיית המוזיקה, והיא עושה את הדרך מלהיות נטע מהאירוויזיון ללהיות פשוט נטע. אין ספק שצריכה לעשות עבודה במה עושים בשביל קהל אמריקאי. קוקו מאוד, הוא מאוד מדבר על הכלוב הזה, שהוא כלוב התפיסתי. תראה, אנחנו תופסים אירוויזיון כמו איקוניזציה של בן אדם אחד, שיר אחד ושם נשאר. אז הוא מאוד מדבר על זה, ויש לו מפיק אמריקאי שעבד עם ניקי מינאז' ועם ריאנה ועם ביונסה. ואני מרגישה שאני עושה צעדים לא רק בכיוון השוק האמריקאי, אני עושה צעדים בכיוון של נטע. ואם בכל זאת נחזור לשוק האמריקני, יהיה מעניין לראות כיצד יגיב הקהל שם לסרט על התחרות הכל כך אירופאית הזאת. אם היא הצליחה לשבות בקסמה את וויל פרל ויתר הקאסט הבינלאומי, מי יודע, אולי יתחילו לחפש שם בארצות הברית פורמט משלהם לתחרות. ועד אז, הם יכולים להשלים פערים בעזרת נטפליקס.